בית המשפט? בית המשפט! תיק מספר 1378, קם נטוי 21, נפתח כעת. הטובים, ילדי קיבוץ כפר המכבי. הנתבעים, ההורים שלהם? מה הולך פה? זהו בית המשפט, רדיני משפחה. הקלדנית ניקול, רשמי הכל בפרוטוקול. בטח הם צוחקים, לא זו לא מתיחה. כבוד השופט למופת, אני לרשותך. על מה האשמה? ברשותכם, בוא נשמע את הצד שלהם. לא, זה לא יכול כך להימשך. המצב הולך כאן ומסתבר. וואו וואו, מאמא מיה, תנו לנו קצת שקט. וואי וואי, כמה כבר הערתם. מאמא מיה, יש סיבה מוצדקת. נו די, עוד הפעם חפרתם. יש רבותיי לכבד את בית המשפט, נא להתנהג בהתאם. אל תאמרו לי יותר מתי ללכת לישון. את יודעת מה? אני אשן על זה. האינסטגרם עבורי במקום הראשון. ואני חשבתי שאני אצלך במקום הראשון. הם תמיד מבטיחים ולא מקיימים. לכם הקטנים, רק להם אתם מתייחסים. בתנאים מדובר פה בבליית נזיקים. מאמא מיה, תנו לנו קצת שקט. וואי וואי, כמה כבר הערתם. מאמא מיה, יש סיבה מוצדקת. נו די, עוד הפעם חפרתם. לפיכך, פסק הדין בתיק שמספרו 1378, קו נטוי 21 הינו, ואני מצטט: על פי חוק העונשין, סעיף 3ג, אני מוצא את ילדי קיבוץ כפר מכבי. המכבי. צודקת. ילדי קיבוץ כפר המכבי ראויים להיקרא במדינת ישראל החל מהיום והלאה בוגרים.